בעולם מלא פשע ונבלים. גל שטקלר בתפקיד היפה, רימה בורס בתפקיד הפוטוגני, עומר מינץ בתפקיד ספק המזונות, יולי גופמן בתפקיד המהירה, ומיכאל בלו כהנד בתפקיד המלחיץ. מתאחדים ביחד למשימה בלתי אפשרית. את כל המשימות הדריכה המדריכה שמקות גלגל. משימתם הראשונה של קבוצת המסלולים הייתה להתמודד עם קבוצה של הייניקים ובבניקים. זה לא היה פשוט, זה לא היה קל, וזה ממש לא היה יפה. אבל החבר'ה שלנו התמודדו עם המשימה בהצלחה רבה. ותאמינו לי שזה לא היה קל. המשימה הבאה של הקבוצה הייתה ללמוד על היסטוריה ועל האישים. הם למדו, הם חקרו, קצת השתעשעו, ואפילו קצת נשברו. אבל בסופו של דבר הם עברו את המשימה, כמו את הקודמת. המשימה השלישית של המסלולים הייתה להתמודד עם מתקני גן השעשועים. בחלק מהפעמים הם טיפסו להצלחה, ובחלק מהפעמים הם זחלו בשביל לקבל אותה. הם הסתובבו במהירות קצת מופרזת. לפעמים הם מעט מעדו, אבל בסופו של דבר הם חזרו, שלחלק מאיתנו פגיעות מוחיות. המשימה הרביעית הייתה לשרוד את הטמטום של יצחק. הם ביטרו גופה לחלקים, והשליכו ראיות. הם בנו מבנים להגנה על ביצים, או שלא? ולבסוף הם התמסרו בפצצות מתקתקות. המשימה הייתה מסובכת במיוחד, אבל גם אותה המסלולים שלנו שרדו בהצלחה. המשימה הבאה הייתה ליצור קולקציית בגדים עילית. הם עבדו בצוותים שעות על גבי שעות, בריכוז ובשקיקה רבה. אבל בשל חוסר במצרכים ואביזרים, אלו הם הדגמים. המשימה השישית והאחרונה הייתה משימה שריתחה את ליבם של כל סוגי הטיפוסים. המתוקה, היפהפייה להפליא, החמודה, הגבוה, ואפילו את ליבם של טיפוסים כאלו. בקיצור, דיברנו, שיחקנו, והכי הרבה, אכלנו. איזה שנה משעממת הייתה לי בלעדיכם. אוהבת מאוד מאוד, גל.